שלום לכולם. בפרשת השבוע מסופר על בעצם ההתכנסות למלאכת הקמת המשכן. הקמת המשכן בעצם מוטלת על בצלאל. ובמדרש תנחומא מנסים להבין למה דווקא בצלאל נבחר לתוך הפרויקט הזה. והמדרש כותב שדווקא בצלאל כי הוא עשה צל לאל. הוא קרוי בצלאל בגלל הסיפור שהוא עשה צל לאל. והנושא הזה של צל, זו הזדמנות באמת לנסות להבין את המשמעות של זה. ולמה דווקא באפיון הספציפי הזה, ביכולת הספציפית הזאת של בצלאל לעשות צל לאל, מה מיוחד כל כך ביכולת הזאת שגורם לזה שהאיש מוסמך לבניית המקדש. אחד הדברים שמאפיינים צל זה בעצם הידיעה להבין מהו הדבר האמיתי ומה לא. צל זה הדבר שנראה כמו הדבר עצמו, אבל הוא לא הדבר עצמו. וכשמתקרבים לקראת פולחן של בית המקדש, יש אפשרות מאוד זמינה ומאוד מהירה להפוך את הפולחן עצמו לדבר עצמו. ובשנייה זה יכול להפוך לסוג של עבודת אלילים שממנה היהדות מאוד מפחדת. ולכן בגלל הסכנה לדילוג לתוך עבודת אלילים דרך ההתכנסות לפולחן במקום אחד, פולחן מאוד פיזי ומאוד מפורט, החשש הזה מחייב שיש שם מישהו שיודע להבחין בין הפולחן לבין הדבר עצמו. להבין שבית המקדש הוא מלאכה חשובה שמקרבת לדבר עצמו, אבל הוא לא האלוהים, הוא לא האל עצמו. ההפרדה הזאת בין מה שמסמן משהו לדבר עצמו שמסומן. והדבר הזה מופיע, המרכיב הזה של צל וצלם מופיע בכל מיני מקומות, למשל זה שהאדם נברא בצלם אלוהים, זה בדיוק זה. יש לו מאפיינים, הוא דומה לקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא האלוהים עצמו, וההבנה הזאת היא הבנה מאוד עמוקה, שמחייבת אומן מאוד בסיסי בשביל להיות מסוגל לחיות ככה. היו כל מיני שהתייחסו לעניין הזה של צל. אחד מהם היה יונג, שדיבר על העניין שצל זה אחד הארכיטיפים, זו אחת התשתיות העומק של האישיות ושל האנושות כולה. אחת מהתבניות הבסיסיות בעומק הנפש הקולקטיבית של בני האדם. וגם פה זה איזשהו ייצוג פנימי של משהו מאוד עמוק ומהותי, אבל זה לא הדבר עצמו. סוזן סונטג, שהייתה מבקרת קולנוע, ניסתה להבין מה זה צילום, מה הופך את הצילום לדבר כל כך משמעותי, ואחד הדברים שהיא אמרה שהצילום, זה מאוד דומה למילה צל וצלם, הצילום הוא בעצם איזושהי דרך של כולנו לנסות ולהילחם בזמניות של הרגע. ברגע שאנחנו מצלמים, אנחנו הופכים את הרגע הזה שחולף, אנחנו בעצם מקפיאים אותו. אנחנו מכנסים אותו לתוך תמונה, הוא נשאר איתנו, ואז הרגע עצמו כבר לא איתנו, אבל הייצוג של הרגע עצמו עדיין איתנו, ולכן אנחנו לכאורה נלחמנו בסופיות של הרגע. אחד הדברים שאני חושב עלולים להתבלבל בתקופה שלנו, התקופה שלנו היא תקופה מאוד מצולמת. אנשים מצלמים את עצמם הרבה מאוד זמן, יש אפליקציות ורשתות חברתיות שלמות שמבוססות על עצם הצילום, ובעיניי אחד הדברים הקשים שעלולים להיות שם, זה שמטשטשת קצת ההבחנה בין החיים עצמם לייצוג של החיים עצמם. וכשההבחנה הזאת מצטמצמת, אז גם היכולת שלנו לנהל את חיינו באופן עשיר, באופן אותנטי, לחוות את החיים עצמם ברגע שהם קורים, היכולת הזאת מתשתשת. הרבה פעמים אנחנו רואים שאנחנו, במקום לחיות את החיים, אנחנו כבר חושבים איך הם יראו כתמונה. אנחנו עסוקים בייצוג של מה שמתרחש אצלנו, מאשר בלהיות במה שמתרחש אצלנו. אנחנו מתבלבלים, והבלבול הזה הוא עלול להפוך לצלם. הוא עלול להפוך את הדבר עצמו, שהוא החיים עצמם, למערכת שלמה שרק מתעדת את עצמה ולא חובה. ואני רוצה לאחל לכולנו שנצליח להבחין בין אמת לדימוי. אנחנו בתקופת בחירות, הטשטושים
בין האמת לדימוי, ההתעסקות בייצוגים של דברים ולא בדבר עצמו, מאוד מבלבלת, ואני מאחל לכולנו שנדע לחיות בבהירות, נדע לחיות באופן אמיתי, להיות בתוך החיים שלנו, ושתהיה שבת שלום.